למה אנחנו כל כך מפחדים לדבר על צבא בכללי? אנחנו מפחדים מהמוות, אנחנו לא רוצים למות. אנחנו מאמינים שאנחנו אולי נחיה לנצח, אולי אנחנו בדור, אם אנחנו אנשים שלא מאמינים, אז אנשים שלא מאמינים יגידו, יש היום תרופות והרפואה מתקדמת וטכנולוגיות ואפשר לחיות עד 120, 170, 180, אני לא יודעת. ואנשים שמאמינים יגידו, תכף יבוא משיח, אז נחיה לנצח, מי צריך צבא בכלל? אבל בינתיים אנשים מתים. אנשים נדרסים, אנשים, זאת האמת, אנשים מתים. זה כוח. זאת האמת, אנשים מתים גם לא מזקנה, לצערי, אתה יודע, בתור מי שעורכת טיפוי כוח מתמשך, אז אני עושה המון זומים ואני שומעת המון הרצאות והשתלמויות עם רופאים במחלקות בחירות בבתי חולים, והם אומרים, רוב האנשים לא מתים מזקנה. היום רוב האנשים מתים דווקא יותר צעירים וממחלות, לצערי. אז זה המצב. אז אנשים צריכים לקחת בחשבון. בסוף אף אחד לא יודע את יום פקודתו ומתי הוא יזומן, אז צריך לדעת מה אתה רוצה שיעשה. אתה לא רוצה, אפשר להשאיר הכל ככה, ותן להם להתפוצץ ולריב ושזה. ויחד עם זאת, אפשר להסדיר את הכל, שיהיה הכל בצורה מסודרת, ואתה תחליט מה ילך למי, כדי שלא יהיו מחלוקות ולא יהיו ריבים ולא יהיו ויכוחים.